אתה חצי פולני? אמא שלי טורקיה והיא יותר פולניה מ... כן? איך זה קרה? אבל אבא שלך פולני ואמא שלך טורקיה. היא נולדה בארץ או בטורקיה? בארץ, שניהם. שניהם. ואז סבא וסבתא היו מטורקיה? כן, סבא כן, מטורקיה. אוקיי, וסבתא? לא, גם כן. אוקיי. הם עושים, בבית שלך אתה עושה אוכל טורקי? לא. לא, ממש לא. האמת אפילו... בורקס אפילו. אפילו להורים שאין כוח לכין אוכל, נביא אוכל מוכן, אני חצי חינם. הכי ישראלים שיש, כאילו. עצלנות. מה עם מוזיקה? לפעמים מכינה קצת, אבל לא... מה? לא משהו שקשור לעדה. אוקיי. אוקיי, מה עם מוזיקה? מקשיבה? אוקיי. משהו בטלוויזיה. הייתם בטורקיה? האמת לא, לא הייתי בטורקיה. מעניין אותך? כרגע לא כל כך. רגע, איזה דת? נשדידנית. אפילו לא יודע מה זה, מה זה נשדידנית? כן, בדיוק, מה זה נשדידנית? דוברי ארמית ממזרח טורקיה. תשאל את חיים כהן. יפה. חיים כהן השף, תשאל, זה הוא גם. יפה, לא ידעתי, אוקיי. מה את עושה עוד שזה קשור לעדה נשדידנית? שום דבר. את לא אוכלת מאכלים? יש אוכלים, כן. מה, איזה, תני דוגמה של... רגע, אנחנו... קציצות בשר שנקראות שיפטה וקיפטה. אוקיי, קיפטה, אוקיי, כמו מכיר. מה עם מוזיקה? מאזור שם? לא שומעת. לא? לא. חבל. והיית שם? ראית שם, בטורקיה, לאזור שם, לא? לא. מעניין אותך לבקר שם? כן, אזור הררי, יפה, כן, כן. כן? אוקיי. היית עוברת לשם? את לא מכירה, אז... לא. אוקיי, אבל לא היית עוברת. אוקיי. רגע, העדה הספציפית, זה... יותר קשור לטורקיה, יותר קשור ל... לא יודע, למה זה קשור? זה לא קשור לא לכלום. לא לכלום. זה העם ש... נפלת, תשאל אותו, הוא פולני. רגע, יש לי שאלה לפולני. לא, אבל היא גברה שאלה אחת, לא? כן. So wait, your mother is Turkish and your father is? My father is American, but Ashkenazi originally. Okay, and your mother was born in Turkey? Yeah. What do you do in your house that still has something to do with Turkey? Wow, food, it's all Ladino food. So Ladino or Turkish? Yeah, okay. Ladino, like Sephardic. And in general, the holidays and everything, you always have, you know, the special stuff during the holidays, special food. Like what? Give names. Prasa, like meatballs with like, what do you call that in English? You can say in Hebrew too. Kusha. Kusha? Leek. Leek, yeah. And, all kind of like quiche, all kind of... So, have you been to Turkey? Yeah, a couple of times. We still have family there. Are you still family there? Where? In what city? In Istanbul. Okay. And is the food that Sephardic people, because that's different than being... Because that, that you held on to your culture from Spain for 500-600 years. Yep. 400-500 years, whatever, bad with math. How is it different than regular Turkish food? Turkish food is just mostly more Mediterranean style and like more Middle Eastern, I mean, and Ladino food is just authentic. It's things that I think also have, they have similar things in Spain maybe. Okay. I'm not really sure, but mm-hmm. It's great food, either. So yeah. And you've been to Turkey? Would you ever go live in Turkey? No. Why not? Because they just don't like us there. It's not secure. Mm. I actually know the consul that is in Istanbul, the Israeli consul, and it's a tough life there. It's not easy at all, and they're struggling. The Jews over there are really struggling. So your Jewish relatives are saying it's difficult to live in Turkey? Yeah, they don't say they're Jews. Mm. That's the way that they survive. And my great-great-grandfather used to be the chief rabbi of the whole Ottoman Empire. And he's buried here in Mount of Olives, and for me, Turkey was always like, you know, the special dynasty and everything, like the special. But since I think what happened with the Marmara boat, since then I'm not in favor anymore with like football games of Turkey. I'm against them. I used to be like for Turkey, so yeah, it sucks, but that's the reality. That's just how it is. אז את נולדת בטורקיה? נולדתי, אבל בגיל שנתיים חזרתי. אוקיי, מאיפה בטורקיה? איסטנבול. איסטנבול. ואת עדיין עושה בבית משהו שקשור לטורקיה, נגיד מאכלים, מה? הכל, ממולאים, הכל. תני לי שמות, אני צריך שמות. אני לא יכולה להגיד לך, אני זוכרת מאמא שלי, מה שקניתי מאמא שלי, עשיתי. אוקיי, אז ממולאים זה עיקר? אוקיי. את שומעת מוזיקה מטורקיה? כן, אתה מקשיבה? מי נחשב, כאילו, לא מכירו? גיד דה טיק. מה קורה?
אוי, נכון, פתוח. אני שומעת, יוונית, אני שומעת טורקית, אני שומעת... אוקיי, מי, תני לי שם של מישהו בטורקיה, של זמר, אני לא מכיר. אברהים. איך? אברהים. אברהים? אוקיי. טוב לדעת. את מדברת טורקית או לדינו? מעט מאוד. אוקיי. לדינו את... ספרדית אני מדברת יותר. ספרדית. אוקיי. והיית מאז, היית בטורקיה? כן. כמה פעמים? שלוש פעמים. לא שומע. שלוש פעמים. שלוש פעמים? והיית עוברת לגור שם? לא. למה? כי זה לא כמו אז, אמא שלי אמרה לי לא. אוקיי. איזה דעת? את נראית בסדר, אמור, נו, יאללה. איזה דעת? אני חושבת שזה לא רלוונטי. אוקיי, למה? למה? כן. היי. ככה מורבבים, מדי, מאוד, לא מדי. כאילו, אמא שלי נולדה בטוניס. טוניסיה. טוניסיה. אבא שלי, סבא שלו, בא מלטביה. אבל כאילו כולם מעורבבים כבר, אין קשר מאיפה אני. כאילו, אני יכולה להיות טוניסאית ולכאורה בברית המועצות לשעבר, אבל אני בכלל יכולה להרגיש שאני אוהבת אותנטיות מסוימת ומתחברת לתרבות אחרת, שומעת מוזיקה מסוימת ו... בדיוק. בגלל זה אני שואל, כי שואלים כל הזמן, אם את נגיד טוניסאית, אולי אני אקח את לטביה, כי אני לא חושב שהשתמשתי בזה, את עושה משהו היום שזה קשור היום ללטביה, אחרי שלוש דורות. טורקיה, מה את עושה בבית שזה קשור לטורקיה היום? אוכלת פילס. פילס? אוקיי, מה זה פילס? אין לי מכיר. סוג של בורקס. אוקיי. עוד משהו? לא. הלגש? הלגש. הלגש זה משהו שהוא... חשבת לא רק של הטורקים, של כולם. אוקיי. מוזיקה מטורקיה? בילדות שמעתי המון, אבל אנחנו לא שומעים את זה. לא שומעים? אוקיי. אתה זוכר שמות של זמרים? בטח. איברהים זה קליסס, ובולנט. אוקיי. את מדברת טורקית? לא. אוקיי. היית שם? דוברת לדינו. לדינו, אוקיי. וכן, היינו בטורקיה פעמיים. אוקיי, אז ההורים שלך דיברו איתך, לדינו. אבא, כי אמא. אבא, כן, נכון, נכון. אוקיי. סבתא, דיברה לדינו. אוקיי, יפה. אז הייתם בטיול שורשים? לא. לא. סבא שלי ברח מהצבא הטורקי, אז הוא לא היה מוכן לחזור לשם בשום פנים באופן. אוקיי. אבל אנחנו ביקרנו שם כטיולים. אוקיי. ואת היית עוברת לשם לגור? לא. למה? כי אין מקום כמו ארץ ישראל. אוקיי. אנחנו יהודים, ופה זה הבית. את טורקיה מלאה? שני צדדים? חצי טורקיה וחצי פולניה גרמניה. אוקיי, בצד הטורקיה, את עדיין עושה משהו שזה קשור לטורקיה. מה? את עדיין עושה משהו, או יש משהו בחיים שלך, קשור לטורקיה. נגיד, מאכלים, ריקודים. אוכל. איזה? מלא דברים, לא? אתם מולאים. כמו מה, שמות, מי שמות? מה יש לטורקים? רחת לוקום, מעולה. מאוד יש להם. לא, זה משהו שאת מכינה בבית, או אמא שלך, או אבא שלך. אני פחות מהמכינה. את לא מכינה. ממולאים, ממולאים, משוגע. אוקיי. משוגע. אוקיי. לא, מאוד יש לטורקים. מה עם מוזיקה? מקשיבה למוזיקה בטורקיה? לא. היית בטורקיה? כן. נהנית? הייתי קטנה, לא זוכרת. מקום סבבה, כמו לנסוע לירושלים. אוקיי. קצת שזה רחוק, אבל בסדר. היית עוברת לגור שם? בטורקיה לא. למה? משהו חסיך. את לא רוצה לגור פה בארץ. נכון, אני רוצה להתרחק מהאוכלוסייה ההיא, אז אני לא רוצה להבין את השאלה. את לא רוצה מזרח תיכון, כאילו. לא, לא שיש לי בעיה עם מזרח תיכון, יש לי בעיה עם המנטליות שלהם. של מה? מה זה המנטליות? כל הוולגריות, הברבריות, הסקרות הזה, לא כיף, לא כיף, כאילו, אין הישראלים בגדול, כן? אבל כל האהבה שלהם, מבחינת ההתנהגות, מבאס. רגע, נולדת בטורקיה, אמרת? אני נולדתי בטורקיה. איפה בטורקיה? באדירנה. אני לא מכיר איפה זה. זה קרוב לבולגריה. מה אתה עדיין עושה בבית שזה קשור לטורקיה? בבית אני לא עושה שום דבר, אבל בחוץ אני עדיין עובד. אני במקצוע של אברהם. של מה? אברהם. של אברהם, זאת אומרת אינסטלטור. אבל בבית אתה לא אוכל טורקי? אני, תראה,
יש דברים שנשארו איתנו, אם זה המורקס, ואוזן חמינדוס, ופסוליה, וכל המאכלים, כן. אבל אין לי געגוע, כי השפע הוא כזה גדול היום, שאין לי געגוע למאכלים הטורקים. אה, לא? אוקיי. לי יש, אני רעב. אוקיי. והיית בטורקיה מאז? כאילו, בקרת? הייתי פעמיים שלוש, ופגשתי את הדודה שלי שהייתה סלמה. אוקיי. ומאוד מרגש. אמרה לי, יצחק, אני רוצה שתיקח אותי לירושלים. היא לא ידעה להגיד מה זה ישראל. כי הילדים נדעו אותה, לא רצו אותה, שבכלל תגיע לכאן. ובסוף היא באה לכאן? לא, היא נשארה ושם, כי הייתה כבר אישה מבוגרת, כן. והיית הולך לגור שם, בטורקיה? אני מרגיש שייכות לפה, אבל כשהבן שלי אמר לי, אני רוצה לגור באוסטרליה, אמרתי לו, חמוד, אתה נולדת בבאר שבע ואתה צריך למות בישראל. אז הוא אומר לי, לא אבא, היום המדינה היא גדולה, יציבה, ואני, העולם גדול גם, אני רוצה לחיות כמו שמתאים לי. Hey guys, if you want to see more videos like these, please donate. I accept baked goods, free trips to Bora Bora, anything.